חזק וברוך. יורצייט של דן בן יעקב. דן בן יעקב, זכותו תגן עלינו ועל כל עם ישראל, אמן בעזרת השם, בשורות טובות. אני רוצה היום לשתף אתכם בסיפור קצר, אני חושב, סיפור קצר עם מסר גדול, כמו תמיד. בארץ ישראל בישיבות, מקובל שהבחורים יוצאים לבין הזמנים. מה זה בין הזמנים? 3 פעמים בשנה יש להם חופש. הבין הזמנים אפשר לומר הארוך ביותר, החופש הגדול ביותר שיש לבחורי ישיבות ולאברכים בדרך כלל. זה לא אומר שבחופש לא יושבים ולומדים, אבל בכל אופן זה הזמן שבישיבות יוצאים לחופש, זה מאחרי 9 באב ועד ראש חודש אלול. זה בערך כ3 שבועות, שזה זמן, זה בדרך כלל החופש הארוך. אחר כך יש גם בפסח, ויש גם כן אחרי החגים, הזמן יותר קצר. זה 3 השבועות כמעט, זה החופש של מה עושים הישיבות בשביל להחזיק את הבחורים בכל אופן בתוך המסגרת. אז עושים להם קמפ. רוב הישיבות עושים קמפ לבחורים, לפחות 3-4 ימים, שבוע, עושים בשביל שבתוך החופש הזה לא יאבדו לגמרי. אז עושים להם קמפ, הולכים כולם לאיזה קייטנה, יושנים באחד הישיבות ראה הרב שבמהלך הקמפ הוא ראה ירידה רוחנית כזאת. פתאום הבחורים כזה פורקים, לא. אז הוא כינס קבוצה של הבחורים ורצה קצת איך לעורר אותם. ואז הוא אמר להם, אתם יודעים, אנחנו נמצאים עכשיו בחודש אב. אמרנו זה החופש של חודש אב. הוא אומר, אתם יודעים מה ראשי תיבות של אב? אמר להם, אב זה א' ב', אלול בא. תזכרו, אנחנו מתקרבים כבר לחודש אלול. אני לדודי ודודי לי. כאילו, תתאפסו על עצמכם. זה מה שרצה להגיד להם הרב. אחד הבחורים ששמע דברי הרב לא מצא חן בעיניו. הוא אומר, זה בא עכשיו לקלקל לנו את החופש. תן לנו להשתחרר, תן לנו עכשיו להתפרק. מה עכשיו מזכיר לנו אלול? אנחנו עכשיו באב, תן ליהנות. ואז אמר לו לרב, אתה יודע מה זה ראשי תיבות של אב? זה לא אלול בא. זה אלול באלול. א' ב'. אלול באלול. עזוב אותנו עכשיו. עכשיו אנחנו באב. אלול, דבר מוסר, דבר מה שאתה רוצה. הרב נשאר כזה חצי עמום. אבל לשמחתו הגיע לשם אחד הגדולים, קוראים לו הרב דוד ברוורמן. בא להשתתף בקמפ. אמר לו המשגיח, אמר הרב, אומר לו לרב ברוורמן, תענה לבחור הזה. תענה לו תשובה. צריך לאפס את הבחורים. ואז הוא אומר לו דבר כזה, הוא אומר לו, תראה, אם היינו צריכים לחלק את החיים לשתיים, בוא נחלק את החיים לשתיים. חלק הנאות וחלק סבל. אז ים, איפה אתה שם את זה? באיזה חלק אתה שם את זה? בהנאות. בריכת שחייה בהנאות. פיצה בהנאות. אוכל בהנאות. טיולים בחלק של ההנאות. כל זה הנאות, הנאות, הנאות. מה היית שם בצד השני של הסבל? לא עלינו. בעיות של בריאות, פרנסה, צרות, חולאים. כל זה, איפה אתה שם את זה? בצד של הסבל. אז החיים מתחלקים לשתיים. הנאות וסבל. חלק אתה שם פה, חלק אתה שם שם. שואל אותם עכשיו, אם היינו צריכים לשים את אלול, חודש אלול, באיזה משני הצדדים היית שם את אלול? בצד של הסבל או בצד של ההנאות? איפה אתה מגדיר את אלול? איפה אתה שם אותו? לתקן את כל החטאים שלי. דווקא ההפך. בסבל או בהנאות? איפה אתה שם את חודש אלול? בהנאות. חלק אומרים בהנאות, חלק אומרים בסבל. הוא אמר להם, הוא אומר לו, מה השאלה בכלל? בטח זה נמצא בסבל. הוא אומר לו, הבחור עונה לו. הוא אומר לו, איך נקראים בעצם הימים, שזה טעות בהבנה? ימים נוראים. הוא אומר, עזוב, אתה יודע, צריך, תקום לסליחות, תפשפש במעשים, תתקן, תסתדר, תלמד יותר, תתפלל יותר טוב. הוא אומר, זה כאב ראש, זה בלגן. הוא אומר לו, הבחור, הלוואי, והיה כדור כזה שינה, ששותים אותו בראש חודש אלול, תן לי לשתות אותו בראש חודש אלול ולהתעורר בסוכות. עזוב אותי, תן לי לדלג על כל זה.
על כל הימים האלה תן לי לעבור עליהם. תן לי תעורר ושמחת בחגיך. תן לי תעורר בסוכות. עם לולב ואתרוג. בסדר גמור שמה. אבל כל זה, אלול, ימים נוראים, 10 ימי תשובה, עוונות, וידועים, עזוב אותי. תן לרד מזה. מצידי, כך הוא אומר. זה אני משים את זה בתוך הסבל. ואז הרב אומר לו, בוא תראה כמה אנחנו טועים. כמה מעוות, המחשבה שלנו היא מעוותת לגמרי. ואז הוא מספר סיפור, אני חושב אחד הסיפורים המרגשים. מספר לו, אומר לו, אני רוצה לספר לכם, הרב ברוורמן אומר לבחורים, סיפור שקרה איתו אישית. הוא אומר, היה משפחה בארץ ישראל, בארץ, משפחת אברכים. כל הילדים, בלי עין הרע, ברוך השם, כולם בני תורה. כולם יושבים, לומדים בישיבות. אבל היה להם אחד מהילדים המוצלח ביותר. הוא היה בחור בן 22, לומד באחד הישיבות הכי מפורסמות והחשובות בארץ. בחור בן 22 סיים את כל הש"ס. בחור מתמיד בצורה לא נורמלית. היה כל כך, ביקשו אותו, זאת אומרת בשידוכים, הוא היה כל כך מבוקש, בחור מאוד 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 מבוקש. אבל השטן כשרואה בחור כזה מוצלח שעתיד לגדולות, אז הוא חייב להכשיל אותו. ומה הצמיד לו איזה בחור אחד מתוך הישיבה שהיה לו אינטרנט, היה לו טלפון חכם כזה. ויום אחד בא, אמר לו, תשמע, אתה יודע, היום משחק כדורגל, חבל הזמן, אפשר לראות את זה אפילו מהמכשיר, בוא נשב בחדר, נראה לך היום את המשחק. הבחור השתכנע, ישב, ראה המשחק, אחרי יומיים אמר לו, תשמע, אתה לא יודע איזה סרט ירד עכשיו, אז זהו, בוא, אתה חייב לראות איתי את הסרט, ומאון לאון, קירר את הבחור, והוציא אותו לגמרי מהישיבה. הבחור הזה לא רק עזב את הישיבה, עזב את היהדות, עזב את התורה, עזב את הבית, עזב הכל, פרש לגמרי. עזב בבית שלו את הכיפה, עזב את הציצית, עזב את התפילין, עזב את הספרים, עזב הכל, וביחד עם חבר'ה הלכו לגור, שכרו דירה בתל אביב, הלכו לגור שמה בתל אביב. האבא נשבר לגמרי. כל מה שעלה בדעתו לעשות בשביל להחזיר את הילד הזה בחזרה לבית ולהחזיר אותו לישיבה, הכל, הפך עולמות, שום דבר, כלום, גורנישט. ניגש האבא, שבור ורצוץ, ניגש למי? לרב ברוורמן. זה מספר, הרב ברוורמן מספר את זה לכל הבחורים בקייטנה. אומר, ניגש אליי האבא, התחנן אליי בתחנונים, תעשה משהו עם הבן שלי. תעשה מה שאתה יכול, רק תעשה. האבא הזמין את הבחור הזה, הרב ברוורמן הזמין את הבחור הזה, וישב איתו ודיבר איתו במשך 4 שעות רצופות דיבר איתו. אומר הרב, זה היה כמו לדבר לקיר. אומר, זה לא היה, אי אפשר להאמין שבחור כזה לפני 3 שנים ישב והיה מאחד הבחורים החשובים. גס רוח, עז פנים, בלי בושה. הוא מדבר בצורה גסה, רעה. הרב ניסה לרכך אותו, להחזיר אותו לימים הטובים. לא היה מצב, אין מצב. אחרי 4 שעות ראה שאין מי לדבר, פרש והלך. למחרת מתקשר האבא, מתקשר לרב ברוורמן, אומר לו, נו, מה יצא? מה היה? מה יגיד לו? מה ישבור אותו לגמרי? יספר לו באמת את החוויה שהוא עבר, ישבור את האבא לגמרי. בראש שלו אומר, רק נס יציל את הבחור הזה. אין מצב. אז הרב ברוורמן, בשביל להרגיע בצורה מסוימת את האבא, הלך בכיוון אחר. שאל את האבא שלו, תגיד לי, יש לך עוד ילדים? אומר לו, בלי עין הרע, ברוך השם, יש לי, חוץ ממנו, יש לי עוד 9 ילדים. 5 מהם נשואים, אברכים, כל השאר נמצאים בישיבות, ברוך השם, יש לי נכדים בני תורה, הכל, ברוך השם. אז הרב אמר לו, אז אולי בוא נתמקד בחלק הטוב. רוב המשפחה, ברוך השם, בני תורה, כולם בישיבות, כולם נשואים, כולם משפחות טובות. תתמקד ב3/4 הכוס המלאה, אל תסתכל על. כששמע האבא את הדבר הזה, חרה לו בצורה איומה. הוא אומר לו, איזה מין נחמה אתה מביא לי? איזה מין נחמה אתה מביא לי? מה אתה מבקש ממני שאני אשכח מהילד הזה? הילד הזה נמצא בתל אביב כרגע. הוא אומר לו, כל יום שאני פותח את הארון ואני רואה את התפילין של הבן שלי שמה, הלב שלי נקרא לגזרים. הוא אומר, אני עומד בערב שבת, מתחיל את הקידוש, ופתאום אני מסתכל על המקום איפה שהילד הזה היה יושב, הוא אומר, ואני מרוב צער לא יכול להמשיך, לא יכול לסיים אפילו את הקידוש.
אתה אומר לי, אתה מבקש ממני, הוא אומר, החגים שלי כבר לא חגים, אין לי חיים. מאז אין לי חיים. הוא אומר, אתה מבקש ממני לשכוח? ואז הוא אומר לו, האבא, אומר לו, אני רוצה לספר לך משהו. הוא אומר, לפני איזה תקופת מה, ביררתי, עשיתי בירור, ועליתי על הדירה, איפה הילד הזה נמצא, איפה נמצאים בתל אביב, מה הכתובת. הוא אומר, אני לקחתי את הטלית תפילין שלי, והלכתי, איפה הדירה שלו נמצאת, התיישבתי בספסל ממול, היה תחנת ספסל ממול, התיישבתי שמה. ושלחתי לו הודעה לילד, אומר לו, תדע לך שאני מתיישב פה, עד שאתה לא חוזר הביתה, אני לא יוצא מהספסל הזה. פה אני נשאר. והלכתי, התיישבתי עם הטלית תפילין שלי, התיישבתי בספסל. הוא אומר, אני ראיתי את הבן שלי מזיז את הווילון ומסתכל ורואה אותי שמה, יושב שמה בספסל ממול. הוא אומר, ישבתי שמה בלילה בקור, זה היה חורף בקור, כמו הומלס, שכבתי שמה, ואני עם הטלית תפילין שלי, עד שהבן הזה לא חוזר הביתה, אני לא חוזר. הוא אומר, עבר יום, עבר יומיים, עבר 3, הוא אומר, אני הייתי בטוח, הילד יישבר. הוא לא יכול לסבול את זה, לראות אבא שלו בצורה כזאת. עברו 4 ימים, עברו 5 ימים, ואשתי מתקשרת אליי, היא אומרת לי, תחזור הביתה. תחזור הביתה. אמרתי לה, לא. אני מחכה עד שהוא יישבר, ועד שהוא יחזור איתי בחזרה הביתה. אני פה. הוא אומר, עבר 6 ימים, עבר 7 ימים, הוא אומר, נשברתי אני וחזרתי הביתה. והילד לא חזר. זה מספר הרב לבחורים, ואז הוא אומר להם. הוא אומר להם, אתם יודעים מה זה אלול? אתם יודעים מה הפשט של אלול? אלול, ההגדרה של אלול זה המלך בשדה. מה זה המלך בשדה? זה הקדוש ברוך הוא, עם פמליה של מעלה. עוזב את כיסא הכבוד ויורד ללמטה להיות ביחד איתנו, עם עם ישראל, עם כל יהודי ויהודי. ואתה יודע איפה הוא יושב בדיוק הקדוש ברוך הוא? איפה הוא יושב? הוא יושב בספסל ממול הבית. ויושב ומחכה לך ולך ולי ולו ולהוא ולכולנו. עומד ומחכה הקדוש ברוך הוא, ורואה לפעמים שאנחנו מזיזים את החלון, מזיזים את הווילון, ואנחנו רואים את הקדוש ברוך הוא יושב שם על הספסל, סוגרים בחזרה את הווילון וחוזרים לישון. לפעמים לא מזיז לנו לדעת שהמלך בשדה נמצא שם. אומר, בשבילך אלול זה יום, זה חודש של סבל, אתה רוצה כדור ולהירדם עד חג הסוכות. אומר, אתה מבין מה המהות של אלול? נמצא הקדוש ברוך הוא, נמצא לך ממול. אם לאבא היה צער על הבן שלו, אתה יודע כמה צער לקדוש ברוך הוא יש לו עליך? אתה יודע כמה צער יש לקדוש ברוך הוא? עומד, יושב ממול הבית ורק מצפה, רק תצא, רק תצא, רק תן פסיעה קדימה, זהו, תבוא תתן יד. זה אלול, זה ההזדמנות של החיים אלול, זה ההזדמנות שלך לבוא ולהתקרב, כי המלך בשדה, אתה לא צריך עכשיו לעלות ולטפס ולהגיע לגבוהות, לא בשמיים היא. בחודש הזה בכלל, הוא נמצא פה למטה, ונמצא פה ממול, ונמצא איתך ביחד. חבל למי שלא יודע להעריך את החודש הזה. חלילה וחס, לחשוב שאלול זה סבל. אלול, אם אתה יודע לנצל, ואתה מבין את המהות של החודש הזה, זה החודש השמח ביותר שאמור להיות לך, בגלל שאתה יודע שסך הכל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה זה לטובתך. הוא רוצה לגזור עליך גזירות טובות, רוצה בעזרת השם בראש השנה הקרוב, הוא רוצה לתת, הוא רוצה לתת. רק מצפה ממך שתיתן את הפסיעה, שתצא מהבית. ההוא, תצא, תקבל את פניו, תהיה מוכן לקבל קצת השתפרות, קצת מידות יותר טובות, קצת להתקדם יותר בתורה ביראת שמיים. זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא. למה? כי הוא רוצה לתת לך כנגד הרבה יותר. בעזרת השם יהיה רצון שאנחנו נבין את המהות של החודש הזה, ונבין שזו הזדמנות ומתנה שנותן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל את חודש אלול, בשביל שבעזרת השם שנה הבאה עלינו לטובה תהיה שנה הרבה יותר טובה, הרבה יותר מבורכת, שנה טובה ומתוקה לכל עם ישראל, אמן כן יהי רצון. בעיניי זה החודש הכי אהוב.